ונודע מטעם האריזה דבני בניו של סיסרא למדו תורה, היינו מיעל שנתעברה אז, וזהו טובתן של, של רשעים, שיעל, יש בזה מחלוקת בגמרא, אם סיסרא שכב איתה או לא, אבל כנראה האריזה הולך לפי השיטה שכן, והוא אומר שמשם יצאו בנים, שהיא נכנסה לרעיון מהביאה הזאת של סיסרא, ומהילדים האלה בסוף למדו תורה. אבל זה נקרא טובתן של רשעים, היינה הטוב הגמור שקלטה ממנו, שבגלל שהיא עשתה את המעשה לשם שמיים, אז כל הטוב שהיה בסיסרא יצא אל תוך יעל. היא משכה את כל הטוב שבו, עד שלא נשאר בו שום טוב, והוא מת. ואז הטוב הזה שהיה בו, יצא מזה נפשות שהיו גדולי תורה. מקום מקום קטע גם כן זוהמה, וזה עיקר חיסרון דעקום שלמדו על הר סיני שלא פסקה זוהמתן. אז גם שהיא קלטה מסיסרא את כל הטוב שלו, נדבק שם גם איזשהו זוהמה, כי רק במתן תורה, עם ישראל התנקה מהזוהמה שאדם הראשון הביא על ידי עצת הנחש. אז הזוהמה של הנחש, הנחש הוא זה שמתנגד לחיים, שמתנגד לטוב, שמתנגד לאמת, שמזלזל בצלם אלוהים, הכוח הזה נכנס באדם הראשון כאשר אכל מעץ הדעת, התחיל לזלזל בעצמו, התחיל לזלזל בחיים, התחיל לזלזל במי שעשה אותו ואיך עשה אותו, ואז בהר סיני פסקה זוהמתן, הם עברו חוויה כזאת גבוהה, שפתאום הבינו נכון לשנייה על מה מדובר, והזוהמה, הזלזול הזאת, ההתנגדות הזאת, למציאות הכעס הזה שיש בתוך האדם על ידי כל הקשיים שהוא צריך לעבור, פתאום נפסק מהם. הגם שהם רק יצאו ממצרים, איפה שהם היו במ"ט שערי תומה, הם היו מלאי דמיונות, הם היו מלאי צער וסבל, אבל החוויה שהם עברו, פתאום ניתק אותם מכל הצער וכל הסבל, והם התנקו, הם התרפו, מכל מה שהיה לא נכון בתוך הצלם אלוהים, מכל מה שהיה לא מכוון, בגלל מה שהם עברו לפני. אבל גויים שלא עברו את החוויה הזאת, אז עדיין נשאר מזמן אדם הראשון איזשהו התמרמרות, איזשהו התנגדות, איזשהו חוסר כבוד בצלם אלוהים שעדיין לא התנקה בהם. דהיינו, דשעת מתן תורה היא מה שהשם יתברך רצה ללמד תורה לעמו ישראל ולהדריכם. מתן תורה זאת אומרת שהבורא כביכול הכוח העליון, הרצון שעושה, מתגלה בתוך הנבראים כדי לגלות מה הרצון שלו בהם, כדי שהם יבינו מי זה באמת שרוצה בהם, למה באמת הם קיימים. שהוא הגילוי בכל השתדלות אדם בתורה מעשים טובים, גם כן הכל מהשם יתברך. כאשר הקדוש ברוך הוא מתגלה על הר סיני ואומר אנוכי השם אלוהיך, מה המשמעות של הדבר? שמתגלה הכוח הפנימי ואומר אני הכוח הפנימי, ואני זה שעושה את הכל, אני גרמתי לכם להיות איך שאתם. אני גרמתי לכם שכל מה שאתם עשיתם, וכל מה שדיברתם, וכל מה שחשבתם, יהיה בצורה הזאת. אז כאשר מתגלה הכוח הזה, שם יש מתן תורה, שם פתאום יש את השכל להבין את החוכמה שמייצר אותנו. כל זמן שאנחנו באיזושהי הכחשה, ואנחנו חושבים שמה שקורה לנו מנותק מהרצון הגדול, שם אנחנו לא בקבלת התורה, שם אנחנו בקבלת הטיפשות. אבל כאשר אנחנו מבינים שהכוח העליון הוא זה שמפעיל, ורק לכן הוא כמו שהוא, רק לכן זה כמו שזה, אז אנחנו קונים חוכמה, שם מקום קבלת התורה. וזהו פסיקה זוהמת הנחש, שהוא והייתם כאלוהים בעל כוח בפני עצמו. שהנחש רצה לשכנע אותם, והייתם כאלוהים יודעים טוב ורע, אתם יכולים לייצר לעצמכם מציאות. אתם לא צריכים להתחבר לרצון העליון ולהתחבר למציאות שהוא ברא, אתם יכולים לייצר לעצמכם מציאות ולברוח ממנו, להסתתר מהרצון הגדול שעשה אתכם. זה היה הזוהמה של הנחש. שמתנגד אל הרצון שעשה אותו, שלא רוצה לשתף פעולה, לא רוצה להיות המשך שמה שבאמת אמור להיות. אז הוא משכנע להיות כוח בפני עצמו, להיות מתכוון לגרמה שיכוון לפרט ולא לכלל,
לדעת ולהרגיש בטוב ורע ולעשות הטוב. אז הוא רצה להיות חלק נפרד מהבורא ולעשות מה שטוב לפרט ולא לכלל. הוא דמיין שהטוב של הפרט יכול להיות טוב בלי הטוב של הכלל. אבל הרצון של הזוח שלו לא להיות בעל כוח בפני עצמו כלל, רק למסור הכל השם יתברך. הרצון העליון הוא לא שאנחנו נדע מה טוב ומה רע ואנחנו נבחר את הטוב. הרצון העליון זה שאנחנו ניבטל אליו. ליבטל אליו זאת אומרת שאנחנו לא נשתקע בשום צורה של טוב, כי יש לו יותר טוב. שאנחנו לא נשתמש במוח שלנו כדי לחשוב איזה טוב אנחנו רוצים, אלא שאנחנו נעבוד עם המציאות כדי לשפר אותו. והמלך שנקרא ראשית גויים משורש אותו זוהמה, שידע כל מיני כוחות הפכיים ורוצה בהשתדלותו לבחור בטוב. היא באה אל הגירה, בגלל זה תימנה מגיעה, היא רוצה להתגייר. למה היא רוצה להתגייר? היא רוצה לבחור בטוב מרצונה, מההשתדלות שלה. רק כוונתה מוטב שיש שפחה לאומה זו. היא רואה שיש את הטוב הגדול הזה, שזה הטוב הנצחי של עם ישראל, היא אומרת, את הטוב הזה אני רוצה. כי היא בוחרת בטוב, לא בגלל שהיא התבטלה למי שעשה אותה, לא בגלל שהיא מחוברת לרצון העליון, אלא בגלל שהיא רוצה טוב, שהוא הטוב הכי גדול, והיא מבינה מה טוב. שזה דבר טוב, לפי כך רצתה בו, וכל גר כשמודיעים לו שישראל בזמן הזה דבויים וכולי, די שכשמכיר למעוז בעולם הזה, הרי כבר בטל כוחו. אז אומר, למה אנחנו צריכים להגיד לגר שקשה לנו וזה לא זמן טוב להתחבר אלינו, כי אנחנו עוברים כל מיני צרות ורדיפות? זה בגלל שברגע שהוא מבטל על העולם הזה, אז הוא כבר ביטל גם על הכוח ההשתקות של האומה הזו. אז אם הוא שומע דבר כזה ועדיין הוא רוצה להמשיך, סימן שאת האמת הוא מחפש, והוא לא מחפש משהו שנעים כדי שיביא לו חיות בעולם הזה. שכוח כל אומה השתקית בעולם הזה באותו דבר, אבל תמנע עם ממזרת מליפס, שאמרו זל דגדל בחק יצחק, והיו מנביאי אומת העולם, ואין הנביאה שורה אלא על חכם גיבור ועשיר. דהיינו שלמות בשלושת ראשי הכוחות נגד שלושי אבואן. אז אליפז הוא היה בן אדם גדול, הוא היה נביא, והוא היה בן של עשיו, והנבואה אומר, הגמרא לא שורה אלא על חכם גיבור ועשיר. זאת אומרת שאנחנו יודעים שאליפז היה בשלוש דרגות האלה. והשלוש דרגות האלה מכוונות נגד שלוש תמידות, חסד גבורת תפארת. למה? חוכמה או הפך רוח שטות דזנות, שזה מידת החסד. אז החוכמה זה לדעת איך להשתמש בכוח הזה, במידת היסוד, בכוח של הצדיק, ולא לפגוע בו על ידי המידות, על ידי רוח שטות, שזה זנות. וגבורה זה בכבישת כל מיני יצרים שזה הפך רציחה, שהגיבור זאת אומרת שיש לו מידת הגבורה נגד הכוח של רציחה, והרציחה זה מידת הגבורה כאשר הרוח של הבן אדם מתגבר ואין מעצור לרוחו, הוא עולה בכזה גבורה שאי אפשר לעצור אותו, על ידי זה יוצר רציחה. והשירות בדעת שיודע ריבונו, הפך עניות המעביר על דעת קונו. אז הוא עשיר, זאת אומרת שיש לו דעת, כי אין אני אלא בדעת. וגם שלושת המידות האלה ושלושת הכוחות האלה שדיברנו עליהם, הם מכוונים לעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. שלושתם הם ההפך של חסד גבורה ותפארת. בהשראת רוח הקודש אי אפשר אלא למי שנקי משלוש אלה בתכלית. אז כדי שהרוח הקדוש ישרה, צריכים שהמידות חסד גבורה תפארת יהיו מכוונות באדם. וכל בן אדם שעדיין יש בו עבודה זרה, או גילוי הרעות, או שפיכות דמים, אז אנחנו יודעים שעדיין לא יתנקה במידות האלה. אם היה מתנקה במידת החסד, כבר לא היה לו גילוי הרעות. אם היה מתנקה במידת הגבורה, לא היה שופך דמים. ואם היה מתנקה במידת האמת, לא היה עובד עבודה זרה. אז כדי שהרוח הקודש תשרה,
הבן אדם צריך להיות נקי משלושת הדברים האלה בכל הרבדים שלהם, גם בצורה רגשית, שלא יעשה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, גם בצורה שכלית, וזה כאשר בן אדם נקי ויש לו את כל המידות האלה, שייך שישר עליו רוח הקודש. אם סתם גם כל שיבת נביאי אומות העולם גם כן, אז אליפז כנראה גם היה נקי מהבחינה הזאת, שלא היה בו את המידות המגונות, ולא היה שופך דמים, ולא היה מגלה עריות, ולא היה בעבודה זרה. הגם שאנחנו יודעים שהוא כן גילה עריות, כי על ידי זה יצאו ממזרים ממנו. אבל מהבחינה שלו, רק הם גדלו בחיק אומות העולם שהגיעו לזה מצד ההשתקות בעולם הזה בעצמו. כוחו חכמי אומות העולם שמבינים שאלה דברים רעים מצד העולם הזה. אז הוא היה חכם, הוא ידע שהדברים האלה לא טובים, ולכן כאשר הוא לא עשה אותם, זה לא בגלל שהוא התבטל לרצון העליון שעשה אותו, זה בגלל שמצידו הוא ידע שזה לא טוב לו. היה לו את החוכמה להבין מה באמת נכון לו, והוא בחר לעשות עם ההשתדלות שלו מה שבאמת טוב לו. והוא גדל בחיק של יצחק, דוגמת עשיו נקרא ישראל מומר, שבזרע יצחק כבר יש שם ישראל, שהוא כשרית המלאים ומאנשים, שהוא היה שר הכל הכוחות, אלא שהוא אמיר זה ונשתקע בכוח יציחה. אז עשיו נקרא ישראל מומר, זאת אומרת שעשיו כאשר נולד, קיבל ברית מילה לשמונה ימים. אבל אחר כך יצא מהקדושה, והתחבר לחרב, למידת הרציחה. אז כאשר הוא נולד מאביו יצחק, שזה גבורה של קדושה. וכאשר הוא גדל, הוא יצא מהמידה של הקדושה, והפך למידה של תומה, להשתקות בכוח הזה. ואליפז לא נשתקע כמוהו. רק מקום מקום הוא זרע עשיו, שמחליף כוח שיש על הכוחות לכוח השתקות, והוא לא רוצה להשתקע בכוח מיוחד. אז אליפז, הוא היה שונה. הוא לא השתקע בכוח של רציחה. אבל עדיין הוא נפל. עדיין הוא השתקע. במה הוא השתקע? באיזה כוח הוא נדבק? בכוח שלא רוצה להשתקע. שם הוא נדבק. אבל נשתקע בכוח זה בעצמו שיש לו כל הכוחות. אז הוא החזיק בזה, הוא אומר, על ידי ההשתדלות שלי אני אגיע ליעד. אני ידע מה טוב ואני אבחר בטוב. זה גם השתקות. גם זה אתה חוזר למצב של הפרט ואתה מתנתק מהכלל. אם אתה חושב אני אעשה רק נכון, גם התנתקת מהכלל. זה לא עליך, זה לא בשבילך להחליט אם אתה תעשה רק נכון. זה גם השתקות. לא רק אם אתה משתקע באיזשהו כוח ואומר, זה הכוח שלי כמו עשיו שאומר, מידת הרציחה, על ידי זה אני חי, אלא גם אתה אומר, משום כוח אני לא חי. אני פתוח. אני אעשה רק מה שנכון. גם שם זה ניתוק מהכוח העליון. כי ישראל מוסרים גם כוח זה לשם יתברך. אתה לא משתקע בשום כוח, אתה גם לא משתקע בכוח הזה שאתה תשלוט במצב, ואתה תדע מה טוב, ואתה תבחר בהשתדלות שלך, ואתה תעשה מצוות, ואתה תדע איך ללמוד, ואתה תדע... לא, גם את זה לא. גם זה לא שלך. גם זה הוא עשה. הכל נמסר בידו. מה הרצון העליון? הרצון העליון יעשה איתי. הרצון העליון יכוון אותי. הרצון העליון ידריך. הרצון העליון כבר תכנן אותי. כדי שידע איך. ולא בגללי, זה לא בגלל שאני כל כך טוב בזה, זה לא בגלל שאני כל כך הבנתי. זה בגלל שהוא רצה. לכן זה עובד. דהיינו, כוח הידיעה זה טוב ורע לבחור טוב, אף זה מה שם יתברך. גם זה שאתה חושב שיש לך בחירה, גם זה שאתה יכול ללכת בדרך שאתה רוצה, גם זה השם נותן לך. גם זה כוח שלו, זה לא הכוח שלך. אבל הוא... אליפז, שהוא השור של המלאק, הוא חושב דכוח זה שזה שלו. הוא חי כאילו הוא זה שיש לו את הכוח להשתדל, והוא יבחר רק בטוב. אז הוא נביא, הוא גדול, הוא מצליח, אבל הוא לא שייך לישראל. זה לא הדרך שלנו. ונמצא עדיין, המיר עיקר שם ישראל. הוא עדיין מומר, הוא עדיין מנותק ממה שאנחנו מייצגים. שהוא למסור כל כוחותיו לשם יתברך, ולהכיר שאין לו שום כוח מיוחד, למסור את הכל, להתבטל, לא להשתקע בשום דבר, זה לא שלך להחליט, תעזור למצב,
אל תדון, אתה לא יודע, אתה עוד לא הבנת, אתה עוד לא התחלת להבין את האלף בית של האלף בית, אל תדון, תעזור למצב, תעזור לצלם אלוהים להבריא, להתחזק, להירגע, תן לעולם את מה שהעולם צריך. אל תשתקע בשום דבר, אתה לא יודע מה צריך להיות פה, אתה לא מבין מה האמת, אל תנסה להיאחז בזה, זה שייך לאומות העולם. אנחנו לגמרי פתוחים ולגמרי דבוקים. ועל ידי זה הוא שר על כל הכוחות. והיינו מצד השם יתברך שהוא בא לכוחות כולם. לכן הוא קרא ישראל. מה זה ישראל? כי שרית עם אלוהים ועם האנשים והתוכל. איך שרית? לא נכנסת לתוך זה. לא הכנסת זהות לתוך מה שקרה. זה לא הזהות שלך. מי הזהות שלך? הרצון העליון. מה הוא רוצה? לא יודע. מספיק שהוא יודע. איך אני אעזור? במה שאני יכול, באיך שאני יכול. מחר מתגלה שלא עשיתי נכון, אלך בכיוון שנראה אז. יום אחרי זה משהו אחר, אלך לשם. כי הוא מכוון אותי, הוא מדריך, הוא מוביל, הוא מלמד. אז הוא שייך לשם ישראל. אם תופס איזשהו שליטה בשום מקום, איבד את שם ישראל. נכנס תחת השרים, תחת הכוחות, עכשיו הוא נאבק עם המלאכים. כן מגיע לי, לא מגיע לי, היה נכון, לא היה נכון, כן יודע, לא יודע. מדרדר התחושה, מאבדים קשר עם הנשמה. זה לא שייך ליהודי, זה לא שייך לעם ישראל. אבל הוא נקרא אליפז, פירוש שהכוחות שלו הם נחמדים מפז. אליפז, הכוח שלי הוא נקי, הוא טהור. זהו עיקרו, שמכיר שיש לו כוחות שלו והם נחמדים. הוא מקבל מזה מזון, הוא כאילו כלי מפואר, והוא מתייצג מול הבורא. תראה איך, איזה מפואר אני. מה זה אומר אתה מפואר? מי עשה אותך? איך הגעת להיות מי שאתה? אתה משהו? אתה יש לך זהות? מאיפה קיבלת זהות? אז הגם שהוא מצליח, והוא באמת, הוא נראה כמו פז, הוא נקי והוא נחמד, אבל הוא לא זה, הוא דימוי, הוא בובה, הוא לא בן אדם. שאין לו השתקות לשום כוח, באמת אין לו השתקות, וזה באמת ראשית ההשתקות לנחש. שם מתחיל הנחש. קודם כל תהיה מישהו, ואז אני אתעלל בך, או בוא תראה איפה אתה תהיה. כל העולם יכביד עליך. תשכח בכלל איך קוראים לך. אבל קודם כל רק תסכים איתי, שאתה יש לך כוח ואתה המנהל פה. אתה המנהל? בוא אליי. יש לי איתך הרבה עסקים. אז מי זה אליפז? אני לא נכנע לשום דבר ולשום מקום, אבל אני כבר קיים. אני, תראה איזה יפה אני. מי אתה? מי עשה אותך? איך הגעת לפה? אתה יודע איך אתה עובד? אתה יודע איך זה קורה? אתה יודע איפה זה מתחיל? אתה יודע איפה זה מסתיים? איפה אתה? מאיפה הגעת בכלל? תפסת שליטה. איזה תעללות עומד להגיע. איזה קשה זה יהיה ללב לסחוב את הדבר הזה. זה תחילת ראשית ההשתקות הנחש. כמו שכתבתי במקום אחר, שיסודו להסית לבחור בכל אחר בחירה. מה הנחש רוצה? תגיד שאתה בוחר. ברגע שאתה אומר שאתה בוחר, הוא כבר יתעלל בך. אין שום דבר שתעשה או לא תעשה, תדבר או לא תדבר, תחשוב או לא תחשוב, שהוא לא יבוא עם איזשהו כתרוג ויגיד, תראה איזה בן אדם אתה. איך אתה לא מתבייש בכלל ללכת על פני האדמות? אבל מה זה אומר מתבייש? הבורא החליט שמגיע לי. כן, אבל תראה מה בחרת לעשות עם זה. זה הכוח של הנחש. להתחיל להפיל אותך מהכיסא, עד שאתה נופל לרצפה ומתחת לרצפה.
וזה גרם שבא על אשת שעיר אחורי, יושבי הארץ, דמרו זל בקין בישיבה, היינו תכלית השתדלו את העולם הזה. והוא בחר בטוב והוליד תמנה דבעיה להגיורה, שזה תכלית השתדלו דטוב דאקום שרוצים להתגייר. אז כאשר הוא השתדל כל כך טוב אליף אז עד שהוא יהיה נביא, יצא ממנו תמנה שהיא רוצה להתגייר. שזה אותו רעיון, זה כל כוח ההשתדלות שלהם. אז הוא השתדל כל כך ובחר בטוב, אבל לא היה מחובר למקור. היה בהשתקות, שהוא זה שמייפה. ואז מגיע תמנה והיא רוצה באמת להתגייר. אלא דאצלה שבא מאליף, אז שכוחו למשול לכל כוחות העולם הזה, אין זה ביטול הכוח מה שמאסת בעולם הזה בוחרת בטוב. ולכך לא קיבלוה, כמו שאין מקבלים גרים לימוד המשיח. מה היא רצתה? היא רצתה לבוא בגלל שזה הטוב ביותר. לא בגלל שהיא במעשה, במה היא חושבת טוב. היא לא מבטלת את עצמה. אני לא יודע מה טוב. הוא יודע איך להגיע לטוב הגדול. אני רוצה את הטוב שלו. היא לא אמרה אני רוצה את הטוב שלו. היא אמרה אני רואה מה טוב. אני רוצה את זה. ולכן לא קיבלו אותה. כמו שבימות המשוח, כשיהיה ברור שהטוב שלנו הטוב הגדול, כבר לא נקבל גרים. כי אז כבר לא שייך, הוא לא בא בגלל שהוא ביטל את עצמו, הוא בא בגלל שזה טוב יותר גדול. וכשורא שזה טוב, לכן בוחר בו. וכך היא הייתה להכרה זו שמאליף אז זה טוב, ועיקר ישראל שלא לבחור זה כלל. רק מה שהשם יתברך נותן, ולמסור הכל השם יתברך, וכוח זה היא שורש שם ישראל. משמעות של ישראל, אנחנו מעל המלאכים. איך בן אדם מעל המלאכים? הרי המלאכים עושים הכל בשביל האדם, כי האדם הוא לא נדבק למה שנעשה בשבילו, הוא מתחבר לשורש החיים שהוא מעל המלאכים, לשורש מאיפה הוא מקבל קיום. מה שאין כן הגר, הוא בא מכוח השתדלות ובחירה בטוב, והיא ראשית גויים בחשק להשתדלות לטוב. וזה אין נקלט בישראל, כי התכלית אינו השתדלות לטוב. שזה התכלית מצד העולם הזה. וזה נקרא ראשית גויים שהיא תכלית עולם הזה. אז בעולם הזה זה נראה, מי הבן אדם הכי טוב? הבן אדם שמשתדל לעשות הכי טוב. הוא הטוב ביותר. זה שקר. זה הגויים אומרים. זה לא האמת שלנו. זה לא מי שמשתדל הכי טוב לעשות טוב, הוא הכי טוב. זה לא הרצון של הבורא. שאנחנו נדע להבחין בין טוב לרע ואנחנו נבחר בטוב. זה לא מה שהוא רצה. לשם נפלנו. זה הטוב של הגויים. והתערבו בגויים וילמדו מעשיהם, חושבים, אני אשתדל לטוב, אני אשתדל לטוב, הבורא יבחר בי, הבורא יצא בי. לא, הבורא לא רוצה בזה. כי מה שמניע זה אני הקטן. כשבן אדם בוחר בטוב בגלל שהוא רוצה לבחור בטוב, זה האגו שלו שמניע אותו. זה לא הטוב האמיתי שמניע אותו. הוא חושב שהוא יודע להבחין בין טוב לרע, והוא רוצה טוב. זה אני הקטן שמדבר פה, זה לא הכלל שמדבר פה. אבל תכלית הכל, מה תכלית? למה אנחנו, מה אנחנו מייצגים? מי זה עם ישראל? תכלית הכל הוא, ההכרה הגמורה דהכל מהשם יתברך. הבורא עושה. לא אנחנו, הבורא בוחר, לא אנחנו, הבורא יודע, לא אנחנו, הבורא מבין, לא אנחנו. אז מה השאלה אצלנו? איך אני מכוון את עצמי למה שאני כבר, למה שהוא עשה בי, למה שהוא רצה בי, למה שהוא השקיע, למה שהוא בנה עולם? איך אני מכוון את עצמי לצלם אלוהים? איך אני יכול להיות יותר אני כדי לכבד את הרצון שעשה אותי? ותימנה ששור שמצד אחד הגויים, באה אליה גירה והכירה מלאת ישראל ורצתה לטפל להם, וזה אמרו, זה לא היה להם לרחקה. והנה, כמו שאמרו במות המשיח, כולם נשים גרים גורים, רק מהם מקבלים, אבל גם אין מרחקים. אז הוא אומר שבאמת היה יותר טוב אם היו מקבלים אותה. אם הם היו מקבלים אותה, לא היה יוצא המלאק. אם הם היו מקבלים את הבחירה בטוב מצד הידיעה, אז באמת, כל מי שהיה בוחר בטוב, היה מתקבל לטוב. ואז היו לוקחים את כל השורש של הגויים, כל הכוח של הגויים בא מזה, שהגויים רוצים להשתדל לטוב.
וברגע שהם משתדלים לטוב, אז הם עוזבים את המקור, עוזבים את החיבור למעלה, עוזבים את הרצון שעשה אותם, והם משתדלים כביכול נגד הרצון שעשה אותם. אבל אם היינו מקבלים את תמנע, אם היינו מקבלים את הרצון הזה שרוצה להשתדל לטוב, היינו אומרים בסדר, בוא תשתדל לטוב. אבל בוא אני אסביר לך מה באמת טוב. אז כבר היה תיקון העולם. אם רק הגויים היו מבינים מה באמת טוב, כבר היה תיקון העולם. הבעיה, הגויים רוצים להשתדל לטוב, והם לא יודעים מה זה טוב. ולמה אנחנו לא מספרים להם מה זה טוב? כי אנחנו לא רוצים שישתדלו בשביל להשיג את הטוב. אז זה כבר לא להתבטא לבורא. אז בגלל שהם הרחיקו את תמנע, אז נתנו מזון לעמלק, נתנו ראשית גויים, נתנו אפשרות לגויים לחפש טוב, והם לא ידעו מה זה טוב, ואז יגרמו כל הנזק הזה, כל המלחמות, כל המחלות, כל הקושי הזה שעברנו אלפי שנים. למה? כי הגויים מחפשים את הטוב במקום הלא נכון. הם לא ימצאו את הטוב בצורה הזאת. אין שם טוב. זה לא טוב. אבל איפה זה התחיל? הם לא רצו שיחפשו את הטוב בגלל שזה טוב. תתבטל לבורא. תן לו לנהל, הוא כבר עשה, הוא כבר החליט, הוא יודע מה אתה יודע והוא יודע עוד קצת. תן לו. ובגלל שהם לא קיבלו אותו, בגלל שהם לא קיבלו אותה, אז יצא מזה המלאק. והיינו, כי גם שאמרו אל תהיה כעבדים המשמשים את הרב המנס לקבל פרס, אז אם אנחנו נדע שהטוב הגדול הוא שם, ואנחנו לא צריכים לבטל על עצמנו בשביל הטוב הזה, אז כולם היינו הולכים לשם, אבל אז היינו כמו עבדים, שמשמשים את הרב בשביל לקבל את הטוב. לא בשביל שהוא הרב, אנחנו מבינים מצד החוכמה, שהוא זה שעשה, שהוא זה שחכם, שהוא זה שיודע, ואנחנו מבטלים את הרצון שלנו אליו, אלא היינו הולכים בצורה כזאת, שאנחנו באים כעבדים, שאומרים לנו, תעשה כך, תקבל טוב, אני עושה כך כדי לקבל את הטוב. מכל מקום אמרו, לעולם יעסוק אדם שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. אז לא אמרו, אנחנו נתעקש עד שאתה תעשה את זה מהכוונה הנכונה, אנחנו אומרים, תלמד, לא משנה למה אתה לומד. ואז כאשר אתה תלמד ותחכים, אז אתה תבין עם מי מדובר פה, על מי אנחנו כאן מנסים לגלות את מי אנחנו רוצים להכיר, ואז יגיע עבודה לשמה. ובאמת לשמה אי אפשר בתמידות, כי הבן אדם עובר עליו כל מיני מצבים, ויש מצבים איפה שהטבע שלו לא נותן לו לעסוק בשביל התכלית, כי הוא מדי שבור, שהוא מדי נפגע, הוא מדי כועס, הוא מדי חלש, הוא מדי מבולבל, אז הוא לא יכול אז לעסוק לשמה, ובזמנים כאלה יעסוק שלא לשמה. ואבות העולם הן המרכבה שהשם יתברך רוכב עליהם ממש, וכל מעשה הם לשמה. מה זה אומר אבות הם המרכבה? זאת אומרת, אברהם חי פה, אתה רואה גוף, הוא נראה כמו בן אדם אחר. מה חי בתוך הגוף? לא כמו בן אדם אחר, משהו אחר חי שם. מי חי שם? הבורא חי שם. איך יכול להיות הבורא? אבל זה בן אדם. כן, אבל הבן אדם הזה ביטל את כל רצונו. אין לו רצון, זה לא מעניין אותו לאיזה כיוון ילך. מה הבורא רוצה? הוא רוצה. אז מי עובד שם? הבורא עובד שם. לכן האבות הן המרכבה. זה הבורא מתגלה בעולם על ידי האנשים האלה. אז לכן הוא אומר, האבות הן המרכבה שהשם יתברך רוכב עליהם ממש, וכל מעשה הם לשמה, הרקו זה לגמרי, לכן הם לא יכלו לסבול שתמנע רוצה לעשות טוב בגלל שזה טוב. מה זה אומר בגלל שזה טוב? ואם לא היית יודעת שזה טוב, אז היית רוצה למרוד נגד מה שקיים? היית רוצה להרוס פה? אז הגם ש... החכמים אמרו שאנחנו נלמד לשמה, שלא לשמה כדי שנגיע לשמה, אבל לאבות העולם שאין המרכבה, שהם כל כולם בטלים לרצון העליון, הם לא יכלו לסבול עבודה כזאת, שזה מגיע בשביל תכלית אחר. ובאמת הם רואים לעבדים לישראל, שההשתדלות נקרא עבדות, וישראל אין רואים להשתדלות כלל, דיקם ליום שכולו שבת. אז עם ישראל רומז ליום שכולו שבת, שהם מקבלים את הכל בטבע, כי מי שברא אותם אוהב אותם, לכן רצה להוטיב להם. כך האמונה שלהם, ולפי האמונה, כך המציאות. הבורא מתלבש לפי אמונת הנבראים. ולכן עם ישראל שייך ליום שכולו שבת, כי הם קיבלו את האמונה הזאת. מאז שהם נולדו, הזרע שלהם
נוצר על ידי האמונה הזאת, לכן זה מה שמגיע להם. אז לא שייך אצלהם השתדלות, הם מקבלים את זה בתוך הזרע, עוד לפני שהם משתדלים. אבל הגויים הם העבדים בהשתדלות. ולכן יעסוק שלא לשמה, כאשר אנחנו פה במצב שלהם, באמונות שלהם, אז זה הזמן שאנחנו צריכים לפעמים לעבוד שלא לשמה כדי להגיע לשמה. הן השתדלו זה, ראו גם שלא לשמה, רק האבות רחקו זה לגמרי, והיא אמרה, מוטב שיש שבחה כנזכר לאל, וזה העבדים לישראל רק שהם רחקו. אז היא רצתה להיות עבדים לישראל, היא רצתה להיכנע ולהגיד, נכון, אני עובדת בשביל הטוב, אז אני לא עובדת ישר בשביל הרצון העליון, אז לא מגיע לי להיות מחובר לרצון העליון לגמרי, אבל אני עובדת בשביל הטוב, עם ישראל רומז לטוב, מייצגים את הטוב, לכן אני רוצה לעבוד לעם ישראל, אני רוצה להיות שפחה למשפחה הזאת. חזר היא באה להליפה אז, היינה כוח הבחירה בטוב כנזכר לאל, ונולד המלאק דצעריני לישראל, אבל כאשר הם לא קיבלו את הטוב הזה, שהיא רצתה בגלל שהיא ידעה שזה טוב, לכן הגיע אליפז ויצא ממנה המלאק. יצא משתיהם הכוח שהוא לא שקוע בשום כוח, אבל הוא גם לא עובד לישראל. עכשיו הוא מתנגד לישראל. למה? כי ישראל לא קיבל אותו. הטוב שהוא רצה לקבל לא קיבל. מה אומר? אני הבוחר. עכשיו שהטוב שאני לא יכול לקבל אני לא מקבל, אני אתנגד לטוב, אני ארוס להם. אם לי לא יהיה, גם להם שלא יהיה. זה הכוח של המלאק. שהוא לא רצה בכלל להתגייר. הוא רק בא לזנב את הנכשלים, לומר שהוא זריז ומשתדל יותר מהם. אז אם עם ישראל יגיד, תראה, אנחנו לא שקועים בשום מידה, אנחנו עובדים לכוח עליון, המלאק יגיד, מה, אתם עובדים לכוח עליון? אני עובד לכוח עליון, אני גם לא שקוע. אתה לא שקוע, אז בוא תעשה טוב. לא, אני לא מעוניין לעשות טוב. אני מעוניין להתחרות אתכם ולהראות לכם שאתם לא שווים כלום. אני רוצה להוריד אתכם. אתם רוצים לכבד את הצלם אלוהים, אני ילמד אתכם איך לזלזל בצלם אלוהים. אתם רוצים לצאת ממצרים עם ניסים ולהגיד לכל העולם, תראו מה זה כוח צלם אלוהים, תראו מה זה בן אדם, תראו זה הבורא מתערב בתוך הנבראים כדי לעשות נכון לאדם. הם יבואו וילחמו ויגידו, תראה, הבורא ברא אותנו, אנחנו יכולים להריב אתכם. אתם באים לכבד, אנחנו נבוא לזלזל. כמו שאמר רמב"ם בעשרת אלפים כיכר, שפרשו התוספות נגד השקלים, שכאשר אנחנו תרמנו שקלים, בא המן אמר, אני גם משתדל, אני גם יכול להביא כסף. והיינה בנבות נבואות ישראל בשקלים, נבנה המשכן לשכינת השם יתברך בתוכם. כאשר כתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם ונתנו לי תרימה, מעט כל איש אשר ידבנו לי בו, ויקחו לי תרימה מעט כל איש אשר ידבנו לי בו, זאת אומרת שהנדיבת הלב, זו התרומה שהבורא רוצה, הרצון שלנו להתחבר לרצון שלו, זה הרצון שלו, את זה הוא מחפש, את הלב שלנו. אז בא המן ואמר, מה? הם קיבלו את הרצון העליון בגלל כסף? גם אני אביא כסף? והוא אומר שהוא יש לו נדיבות כמו כולם, בתכלית תוקף מעלתם, וזה כל עניין המלאקה שככה בדרך. כל השתדלות עולם הזה נקרא דרך, כמו שאמרו זל על פסוק בהתהלכך, שהעולם הזה נקרא דרך, כי אנחנו פה במעבר, אנחנו כל הזמן בשינויים, ואנחנו לא רואים עדיין את היעד, עדיין לא הגענו לתכלית. ובצאתם ממצרים, היינו מעבדות האומות והשתדלות שלהם, ללך בהשתדלות השם יתברך. כאשר אנחנו יצאנו ממצרים, זאת אומרת, שהשתחררנו מלהשתאבד לרצונות שונים, ואנחנו משובדים רק לאמת, רק למי שעשה אותנו, רק לרצון העליון. וזהו הניצוח נגד כל כוחות האומות. כאשר אנחנו יוצאים מהכוחות שמשבדים אותנו, אנחנו מנצחים את כל האויבים שלנו. דהיינו בוניח השם עליך ולכו מכל לבכו, אז בא המלאק כשרופו ידיהם מדברי תוירו. אז מיד כאשר הם יצאו ממצרים והם הגיעו לא להיות משוקעים בשום כוח, אבל מיד כאשר הם רפו ידיהם מדברי תורה, זאת אומרת שהם לא עבדו את הרצון העליון לפי הכוח שלהם ולא השקיעו את עצמם להתאחד במקור, אז
מגיע המלאק, מגיע הכוח הזה שמתנגד ומזלזל, ומחלל את השם של הבורא. והוא עייף ויגע בהשתדלות, ולא יראה להם, היינו בידיעה שהשם יתברך בעל הכוחות כולם. אז ואתה עייף ויגע, מה זה אומר? שהבן אדם לא מחכים, והוא חושב שלפי המעשים שלו, הוא יתחנף אל הבורא. לפי הדיבורים שלו, הוא יתחנף עם הבורא. לפי כל מיני תכליות שונות, הוא יתחנף אל הבורא, במקום להכיר שהבורא הוא זה שעושה את הכל. וההכרה שלך שהוא זה שעושה את הכל, זה רק מה שהוא דורש ממך. כי אחרת אתה מתנגד אליו, אחרת אתה לוקח את עצמך ככוח נפרד, ואז הבורא לא יכול לפעול דרכך. אוי ואבוי מי פועל דרכך. אז לכן הוא אומר, אתה עייף ויגע. למה אתה עייף ויגע? כי אתה מנסה לרצות את הבורא עם כל מיני מעשים וכל מיני השתדלויות. אבל לא ירא אלוהים, אתה לא מבין מי נותן לך חיות. אתה לא מבין איך אתה חי, מאיפה אתה לוקח את הכוחות האלה. שאתה לא זוכר בידיעה שהשם יתברך הוא בעל הכוחות כולם, ואין אף כמיני בין רפיון להשתדלות. אבל המולק, מה הוא טוען? שההשתדלות הוא העיקר. וגם הוא משתדל בכל מיני כוחות כולם לטוב. וזהו ראשית גויים ותכלית העולם הזה. אבל באמת עולם הזה כולה אלמא דשיקרא, שאינו קיים לעד, שאין זה תכלית האמיתי. ולכן אחיתו הדי עובד. הכוח הזה של להשתדל בשביל להוכיח, זה לא יישאר אחרי שיבוא הגאולה. כי זה כוח שקרי, זה כוח שנותן כוח לאומות העולם. זה כוח שאומר, הבן אדם לפי ההשתדלות הוא עושה, ולכן כל אחד משתדל לפי הכוונות שלו הפרטיות, והורסים את הטוב הגדול. אז לכן אחיתו הדי עובד, כי הוא משוקע בכוח ההשתדלות, לחשוב שזה כוחו ועוצם ידו להשתדל בטוב, וחושב דזהו עיקר המכוון מהשם יתברך. הוא חושב שמי שיודע להשתדל הכי טוב, זה ימצא חן בעיני השם. ומה אנחנו רואים אצל משה רבנו? כאשר הוא אומר לבורא, הודיענו נו הדרכיך למען אמצא חן בעיניך. מציאת חן של הבורא זה לדעת איך הדברים עובדים, זה לא לדעת להשתדל, זה לא לדעת לעשות משהו. זה לא לשכנע אותו על ידי פעולה. הפעולה היא תוצאה. אם הבנתי מי זה הבורא, אז אני רוצה לשיר, להודות, להלל. זה נותן הבנה לבורא. למה? כי שרתי? לא, הוא לא מעוניין בשירה הזאת, הוא מעוניין בעובדה שהלב שלך יתרצה מהמציאות שלו. זה מה שמרצה אותו. כתוצאה אתה שר. אם שרת כי אתה רוצה לרצות מישהו, אין את המישהו הזה שיתרצה. זה לא הרצון שלו. הרצון שלו זה שהטבע שלך, שהוא ברא בך, ישתחרר מכל הדמיונות וכל השקרים כדי שתוכל להיות. חשוב לו שתהיה. ואם לא תהיה, אז זה מחלל את שמו, אז יש פחות. ואיך אתה תהיה? לא על ידי שתשתדל להיות, אלא על ידי שתשחרר ותיתן לו להוות אותך, לעשות אותך, לכוון אותך, להחכים אותך, תשחרר, ואז הוא יהיה. וכאשר הוא יהיה, אז אתה תהיה. וזה מה שמתעורר באדם, בניח לחשם להיך לך מכל אוויך מסביב, כשעוסק בהשתדלות צריך לדעת שגם זה הכוח מה שם יתברך. שזה מחיית המלאק, דיין השם שלם כל זמן שהוא קיים. אז בהתחלה הבן אדם משתדל לא להשתדל. עדיין לא יכול לבחות את המלאק. למה? כי הוא צריך להשתדל. למה הוא ישתדל? לא להשתדל. אבל אחרי, בואי בניח השם להיך לך מכל אוויך מסביב, אתה כבר לא מושקע בשום דבר, שום דבר כלום מבלבל אותך. תמחה זה איך המולק, תפסיק להשתדל. זה לא אתה שעושה את זה. זה לא בגללך שהדברים הם איך שהם. זה בגלל מי שעשה את העולם, בגלל מי שעשה את הצורה שלך, בגלל מי שעשה את האיברים ואת הדרך של האיברים, ואת החיבור ביניהם, ואת האיזון בין כל הדברים. הוא עושה את זה, הוא יודע מה הוא עושה. לכן זה כך. וזהו מחיית המלאק, דהיין השם שלם כל זמן שהוא קיים. מה זה אין השם שלם? דהיינו, שתי אותיות אחרונות אמרות על דבר זה, שכל כוח האדם בכוח ובפועל, גם כן הכל מהשם יתברך, כמו שכתבתי במקום אחר.
אז מה אומר השם? שהיוד, שזה החוכמה, והה' והבינה, מוציאים לו' שזה כוחות הפעולה, ולכן יש ה' שזה כל מה שנפעל. אז גם הדיבור הזה שאני מדבר עבר דרך השם הזה. זה התחיל בחוכמה, עבר לבינה, עבר דרך המידות, הגיע לדיבור. אז מי עושה את זה? הוא עושה את זה. אני לא יודע איך עושה את זה. אני נותן לו לעשות. אני פנוי, אין לי משהו אחר לעשות, ולכן הוא יכול לדבר. ואם אני הייתי בהשתדלות שלי מנסה לעשות, הוא לא היה יכול לדבר. אז ההשתדלות שלי היה מפעיל את המערכת, ואז הוא לא יכול להיכנס. אז אין השם שלם, הפעולה שיוצא לא מתאים למי שעושה אותו, רק כאשר אנחנו נמחה את זכר המלאק, ואז אין השתדלות אנושית, יש רק הרצון העליון שמתגלה דרך האנושות. וכן שלמות הכיסא היינה השגחה בתחתונים, וניצוחו היה כאשר ירים משה ידו, דהיינו השתדלות המיוחס לידיים, ואמרו זל, וכי ידיו של משה עושות מלחמה, או שוברות מלחמה, די בהשתדלות אין ניצוח לו שאומר שגם הוא משתדל, רק שמכוונת ליבו שעוסק בהשתדלות ומייחד השתדלותו לשם יתברך. וזהו בשעת מלחמה, זה מלחמת לשם בעמלק מדור דור, שם הוויה מידת אמת ליעקב. אז הוא אומר שבמלחמה עם עמלק, והיה כאשר ירים משה את ידו, וגבר ישראל. אז הגמרא שואלת, האם הידיים עושות מלחמה או שוברות מלחמה? אז הוא אמר, אז הגמרא עונה שזה לא הידיים, אלא שזה הכוונה של עם ישראל. הלב של עם ישראל. אם הלב של עם ישראל מכוון לשמיים, שהם באמת מרגישים שהם כלים בידי כוח יותר גדול, אז הם מנצחים במלחמה. ואם הלב שלהם לא מכוון, אז הם מפסידים מלחמה. זה אומר, מה העניין של הרמת ידיים? הרמת ידיים זה להחשיב את הכוח העשייה, להחשיב את ההשתדלות. ידיים רומזות להשתדלות. אז כאשר משה מרים ידיים, זאת אומרת שהוא מרים את כוח השתדלות, ההשתדלות לבד, אנחנו לא ננצח את המלאק. גם המלאק יודע להשתדל. אבל איפה הכוח שלנו? שאנחנו מחווים את ליבנו לאבינו שבשמיים. אנחנו זוכרים שמי משתדל? הוא משתדל דרכנו. הרצון העליון שעשה אותנו הוא המשתדל. לא הפרט שמקבל פה הוא המשתדל. אז על ידי זה אנחנו מנצחים במלחמה. ומה המלחמה? המלחמה הוא בין השם והמלאק בכל דור ודור. כל דור יש את המלחמה הזאת. למה? כי כאשר מייצרים את הילד, שם נוצר תחילת המלחמה של הילד הזה, על הנשמה של הילד הזה. מה יחשבו כאשר ייצרו אותו? האם יהיה חשיבה של המלאק שהבן אדם שמייצר את הילד יחשוב שהוא זה שאחראי על מה שקורה בעולם, או שיהיה כאן זרע ישראל, זרע קודש, שכאשר הבן אדם מייצר את הילד הוא מחובר לרצון העליון, הרצון העליון מייצר את הילד, הרצון העליון עובר דרך הגוף של הבן אדם כדי לייצר את הזרע, ואז יוצא זרע בערך השם, זרע שרואים על הפנים שלו שהוא שונה, הוא מרגיש אחרת כלפי המציאות, התחושה שלו הפנימית אחרת, ההבנה שלו מה אמור להיות כאן אחרת, המידות שלו אחרת. אז מה זה מלחמה לשם בעמלק מדור דור? השם זה שם הוויה מידת האמת ליעקב, מידת התפארת, המידה של הקו האמצעי, זה מתנגד למידת העמלק שזה ראשית גויים. ומה זה שם הוויה? זה הכרה שהוא היה הווה ויהיה עכשיו, כעד שלא נברא העולם אין עוד מלבדו. אז כמו שהוא היה לבד לפני שנברא העולם, כך הוא גם לבד עכשיו, אחרי שנברא העולם, לא ישתנה שום דבר מצידו, מבחינתו, יש רק אחד. אבל עם האחד הזה, בתוך האחד הזה, יש הרבה מדומיינים, יש הרבה שחושבים שהם מנותקים, יש הרבה שחושבים שהם משהו אחר, אבל לא, מבחינתו, עד שלא נברא העולם, ומי שנברא העולם הוא אותו אחד, הוא לא ישתנה בשום דבר, בשום פרט, בשום כיוון. אז בכל דור הוא הולך ומתגלה יותר. זו המשמעות של התהליך האנושי, שאנחנו נגלה יותר ויותר,
שמההתחלה ועד הסוף היה רק אחד. לא היה פה עוד מישהו. אבל הוא, כאשר הוא נכנס לתוך הפרטים, נכנס גם לתוך דמיונות, התלבש בתוך כל מיני דמיונות, ואז הוא שכח שהוא הוא. ובסוף הוא יתגלה והוא ייזכר והוא יתאחד, ואז יהיה השם אחד ישמו אחד. אז זה התהליך שקורה במשך כל הדורות. מלחמה לשם בעמלק מדור דור. עד שיתגלה לגמרי, נקרא כמו שנכתב, אז אנחנו נקרא אותו בשם הוויה, כמו שאנחנו כותבים אותו בשם הוויה. וזה המלחמה בעמלק. כל מה שזה נתגלה יותר בנפשות ישראל, הולך ונמחה זכר עמלק. השורש של עמלק נמחה, כאשר מתגלה בנפשות ישראל, שיש רק אחד שהוא חי בתוך כל המציאות. ואנחנו, אחר המלחום היפורים, שהוא יום דנוח מובן, מתי יש לנו את המנוחה שמגיע אחרי המלחמה של השם עם עמלק? זה ביום הפורים. בפורים אנחנו חוגגים את הניצחון על הכוח הזה. כמו שאז בזמן המן ניצחנו את הכוח הזה בעולם, והצלחנו להראות שכל מה שקרה בתוך הסיפור, כל מה שקרה לאסתר, כל מה שקרה עם אחשוורוש, כל מה שקרה עם המן, הכל היה הוא ורק הוא, ולא היה עוד מישהו, והמן לא פעל לטובתו, ואחשוורוש לא פעל לטובתו, אלא הרצון העליון פעל לטובתו על ידי כולם. אז בפורים אנחנו נחים מהמלחמה הגדולה הזאת שאנחנו עוברים בגלות, שזה נראה כאילו יש כוחות אחרים, נראה כאילו יש מתנגדים לרצון העליון ומצליחים לעשות אחרת, נראה כאילו הפרטים יש להם כוח לפעול נגד הכלל. ובפורים אנחנו חוגגים ונהפוכו, שכל מה שהוא חשב שעושה לטובת עצמו, זה לא היה לטובת עצמו, זה היה רק לטובת הכלל. הוא היה מסכה של הכלל, שהתחסק כמשהו אחר, אבל זה לא היה משהו אחר, הכל היה הוא. וזה דוגמת השבת שנקרא יום מנוחה, אלא שאין, אלא שאינו אחר מלחמה, רק אחר עבודה והשתדלות. עם מנוחתו שביתה. אז בשבת אנחנו שופטים אחרי ששת ימי המעשה, ובפורים אנחנו שופטים ונוחים אחרי מלחמה. אבל מלוחת מלחמה, כמו שכתוב, בלחם ויין, דמלכי צדק, שכן נותנים להיגיע מלחמה, לסעוד את הלב. כי מלחמה היא תרדת הלב, ולא עברי פעולה בלבד. בעיקר מי שמטרד במלחמה זה הלב, כי הלב הוא זה שאוהב את החיים, שרוצה שיהיה תוצאה מסוימת, אז האיברים פועלים קשה במלחמה, שצריכים לרוץ וצריכים לפעול עם הידיים, אבל בעיקר מי שמותש אחרי המלחמה, זה הלב, שהיה כל כך מוסר את חיותו על הרצון שהוא רוצה להתקיים והוא רוצה לנצח. ולכן נותנים להם לחם ויין כדי לסות את הלב. ובייחוד מלחמת עמלק עיקר ניצוחו בביטול כל כוחותיו, כעניין אליך השם נפשי עשר במסירות נפש. אז החלק הזה שהבן אדם מוותר גם על העובדה שהוא רוצה להשתדל לטוב, זה נקרא מסירות נפש. הוא מוסר את נפשו לבורא, שגם הנפש שייך לבורא. מי שאחראי על הנפש זה הבורא, זה לא הפרט. הפרט לא יכול להיות אחראי על נפש. הפרט יכול להיות אחראי לשמור על הנפש מפרטים אחרים. אבל לשמור על הנפש בעצמו, שהנפש יחיה, אז זה גם הפרט אין לו כוח. זה רק ברצון הבורא, זה רק רצון העליון שיכול לשמור על הנפש. אז לכן, הביטול של הכוחות של עמלק, הם על ידי מסירות נפש, היא באה אחר כך משתה ושמחה, לסעוד את הלב. וחייב לבסום עד ליודה. אז בסעודה הזאת, איפה שאנחנו חוגגים את ניצוח עמלק, שם יש חיוב לסעוד עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. כי הדס הוא המחבר חוכמה הבינה, רוצה לומר כוחות הלב, עם ההכרה שהכל מהשם יתברך. אז במוח, בשכל, אנחנו יודעים שהכל מהשם יתברך. ובלב, אנחנו צריכים להבין את זה, להרגיש את זה, כדי שיתפשט בדעת, כדי שכל האיברים ידעו ויכירו שזו האמת היחיד, שכולנו קנויים לרצון העליון הזה. אבל באמת שורש ישראל אין צריך לזה כלל. כי כמו שאמרנו, ישראל הם מקבלים את הקדושה עוד לפני השתדלות, הם מקבלים את הקדושה כאשר הם נולדים, הם נכנסים לברית. כמו ששבת מעין עולם הבא, שאין צריך להשתדלות כלל, הפך כל העמות ששלמותם רק על ידי השתדלות, כך פורים
הפך המלא כשחסרונו מפני חיסרון הדעת, לכוח השתדלות תאום השם יתברך. אז פורים, שבת, שהוא מעין עולם הבא, לא צריך שום השתדלות, כמו שזה הפך של הגויים, כל הכוח של הגויים השתדלות, שבת זה ההפך, לא צריך השתדלות. אבל כאשר אנחנו במלחמה עם המלאק, מה הכוח של המלאק? הדת של טוב ורע, זה הכוח שלו. על ידי שהוא יודע טוב ורע והוא בוחר בטוב, על ידי זה הוא יודע למה להשתדל. זה הכוח של המלאק. אז לאן אנחנו נלך בפורים כדי להיות הפך המלאק? למעלה מן הדת. עד לא יודע. אנחנו מבטלים את הדת שלנו, ואנחנו נמסרים לכוח העליון לגמרי, לרצון שעשה אותנו. לא לפי הדת שלנו, כי אנחנו יודעים. אלא מעבר לדעת שלנו, איפה שאנחנו לא יכולים לדעת, שם אנחנו נדבקים בשורש כדי להתגבר על הכוח של המלאק. אבל ישראל גם דליוד הזה, גם אם הם לא יודעים מה טוב ומה רע, מכל מקום שורש ישראל בעצם דבוק בשם יתברך, כל הרצון שלהם זה רק לפי הרצון העליון, ואין צריך כלום באמת, הוא לא צריך לעשות שום דבר. הוא לא צריך דעת בשביל לדעת איך להשתדל, כי זה לא תלוי בהשתדלות, תפוך. כל העבודה שלנו, כל הכוח שלנו, כל הגאולה שלנו באה מזה שאנחנו נלמד שאנחנו לא צריכים להשתדל. על ידי זה אנחנו נצא מהגלות. כל זמן שאנחנו רוצים להשתדל בשביל לצאת מהגלות, אנחנו אוחזים במידות של אומות העולם, לכן אנחנו לא נצליח לצאת מהגלות. אבל כאשר אנחנו נדע שאנחנו לא צריכים להשתדל בשביל לצאת מהגלות, אנחנו לא צריכים להשתדל בשביל להיות דבוקים בקדושה, אנחנו לא צריכים להשתדל, אלא אנחנו צריכים למנוע השתדלות, שם אנחנו נצא לגאולה. ובשלושה דברים אדם ניכר, ואחד מהם בכוסו. בכוסו זאת אומרת, כאשר הוא שותה והוא עולה מעל הדעת, פתאום אנחנו מגלים מה המקור שלו, מה השורש שלו, מה האמת שלו, מה מניע אותו. ובעס הביסום, אז המבין יוכל להכיר ההבדל בין המלאק לישראל. רק כאשר למעלה מהדעת, כאשר אנחנו בתוך הדעת, יש דעת של טוב ורע, זה נראה שהמלאק בוחר בטוב, כמו שאמא שלו, תימנה, היא רוצה לעשות את הטוב בגלל שזה טוב. אז אנחנו לא רואים עדיין את ההבדל. אבל כאשר עולים למעלה מהדת, שם אנחנו רואים מה המקור של הדבר. האם המקור של הבחירה שלו זה בגלל שזה הטוב הגדול, זה מה שמתאים לכלל, או בגלל שהוא רוצה רצון פרטי, ואם לא ייתנו לו את הרצון הפרטי הזה, הוא מוכן להתאכזר, הוא מוכן למרוד בכלל בשביל הרצון של הפרט. אז זה רק בעס הביסום, אז המבין יוכל להכיר הבדל בין המלאק לזרע ישראל, דאלו שהם זרע ישראל, כל ראיהם רק קירום, כי הם זרע ברך השם. על הפנים של האיש ישראל, על הגוף שלו, על הצורה שלו, על הדיבור שלו, על ההתנהגות שלו, רואים איך הזרע מחובר לרצון העליון, המידות מחוברות, החוכמה מכוונת למשהו יותר גדול, למשהו שייך למי שעשה את כל המעשים, ועדיין עושה, והוא זה שנמצא בתוך כל דבר ודבר ומניע אותו, וכאשר יתגדל שמו ויתקדש, אז והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד.